הסיוט של דוקטור בוב דוקטור בוב הוא אחד ממייסדי אלכוהוליסטים אנונימיים. הולדת החברותא שלנו נמדדת מהיום הראשון של הפיכחון המתמיד שלו, ב-10 ביוני 1935. עד שנת 1950, שנת מותו, הוא נשא את המסר שלו ליותר מ-5,000 אלכוהוליסטים, גברים ונשים. לכל אלה הוא נתן את שירותיו הרפואיים ללא מחשבה של רווח. במתן שירותיו שגרמו לניסים, הוא נעזר רבות באחות איגנציה מבית החולים סט תומאס שבאקרון אוהיו, ארצות הברית. היא אחת מהידידים הגדולים ביותר שאגודתנו תדע מעולם. נולדתי בכפר קטן בניו אינגלנד, המונה כ-7,000 נפש. המוסריות הכללית המקובלת בעיירה, למיטב זיכרוני, הייתה גבוהה בהרבה מהממוצע. לא ניתן היה לרכוש בירה או משקה חריף באזור, מלבד בסוכנות למשקאות החריפים של המדינה. שם אולי מישהו היה יכול להשיג קצת, אם הוכיח לזבן שהוא באמת היה זקוק. אם לא הייתה סיבה מוצדקת לרכישה, אז האיש שקיווה לקנות נאלץ לעזוב את המקום בידיים ריקות. בלי שקיבל ממה, כך התחלתי להאמין, שהייתה התרופה לכל תחלואי האדם. אנשים שהביאו משקאות חריפים מבוסטון או מניו יורק באמצעות שליחים, זכו ליחס של בוז וחשדנות מצידם של אנשי העיירה הטובים. העיירה הייתה רוויית כנסיות ובתי ספר, ושם קיבלתי את חינוכי המוקדם. אבי היה איש מקצוע בעל שיעור קומה. שני הוריי היו פעילים ביותר בענייני הכנסייה. שניהם היו בעלי מנת משכל מעל הממוצע בהרבה. לרוע מזלי, הייתי בנם היחיד. דבר שככל הנראה גרם לאנוחיותי ששיחקה תפקיד חשוב בהבאת האלכוהוליזם עליי. מילדות ועד לסיום בית ספר תיכון, פחות או יותר, אולצתי ללכת לכנסייה, לבית ספר של יום ראשון ללימודי הדת הנוצרית, לתפילות ערבית, וכן לתפילות בכנסייה בימי שני ורביעי. כל אלה השפיעו עליי להחליט שברגע שאשתחרר ממשטר הוריי, לא אדרוך יותר על סף דלתה של שום כנסייה. שמרתי על העיקרון הזה משך 40 השנים הבאות, מלבד באותם המקרים שבהם עקב נסיבות שונות, נראה היה לי שעדיף לא להיעדר מהכנסייה. עם סיום בית ספר התיכון, באו ארבע שנים באחת מהמכללות הטובות ביותר בארצות הברית. מקום בו, כך נראה, השתייה הייתה הפעילות העיקרית חוץ מהלימודים. נראה שכמעט כולם שתו. אני שתיתי יותר ויותר, ומאוד נהניתי מכך. בלי לסבול גופנית או כלכלית. יכולתי לחזור לעצמי למחרת בבוקר, ביתר קלות מרוב חבריי לשתייה שהיו מקוללים, או שמא מבורכים, במנה גדושה של בחילות הבוקר שאחרי. אף פעם בחיי לא סבלתי מכאב ראש, עובדה שמביאה אותי לחשוב כי הייתי אלכוהוליסט כמעט מן ההתחלה. נראה כי כל חיי היו מרוכזים סביב לעשות מה שאני רוצה, ללא התחשבות בזכויות וברצונות של אף אחד אחר. הלך רוח זה הפך יותר ויותר בולט עם חלוף השנים. סיימתי את לימודיי בהצטיינות רבה בעיני אחוות השתיינים, אך לא כך הייתה דעתו של הדיקן. את שלוש השנים הבאות ביליתי בבוסטון, שיקגו ומונטריאול, בעבודה בקונצרן יצרני גדול שמכר אספקה לרכבות, מנועים ופריטים רבים אחרים של ציוד מכני כבד. משך השנים ההם שתיתי ככל שכיסי אפשר, עדיין בלי לשלם מחיר כבד מדי, אף על פי שהתחלתי לעתים לסבול מחרדות ועצבנות בוקר. הפסדתי רק חצי יום עבודה במשך שלוש השנים הללו. המהלך הבא שלי היה ללמוד רפואה באחת מהאוניברסיטאות הגדולות במדינה. שם לקחתי את ענייני השתייה ברצינות עוד יותר מבעבר. בשל היכולת הכבירה שלי ללגום בירה, נבחרתי לחבר באגודה של שתיינים. שם הפכתי במהירות לאחת הנפשות הבולטות. בבקרים רבים קרה לי, כשהייתי בדרכי אל השיעורים שהייתי מוכן היטב לקראתם, שחזרתי אל מעון הסטודנטים בגלל העצבים, כי פחדתי שאעשה בושות אם יקראו לי לדבר בכיתה. המצב הלך והחמיר עד האביב של השנה השנייה. לאחר תקופת שתייה מתמשכת, החלטתי כי איני יכול לסיים את הלימודים. לכן ארזתי תיק ונסעתי דרומה לחווה גדולה של חבר שלי למשך חודש. כאשר הסתלק הערפל מראשי, החלטתי שזו שטות לעזוב את הלימודים, וכי עדיף שאחזור כדי לסיים. כשחזרתי לאוניברסיטה, גיליתי שחברי סגל המחלקה היו בדעה שונה לגמרי. לאחר ויכוחים רבים, הם הסכימו לתת לי להיבחן, ועברתי את הכל בהצלחה. אבל הם סלדו ממני, ואמרו שבקושי הצליחו לסבול את נוכחותי. והיו מעדיפים שאאזוב. בתום דיונים כואבים רבים, הם נתנו לי לבסוף את הציון העובר לאותה שנה ואת ברכת הדרך, ואני עזבתי לאוניברסיטה מובילה אחרת, שם קיבלו אותי ללמוד שנה שלישית עם תחילת הלימודים באותו סתיו. שם החמיר השתייתי, עד כדי שחבריי מהמעון של אחוות הסטודנטים נאלצו לקרוא לאבי, שנסע את כל הדרך לשם, כדי לנסות, בלי שהצליח, להעלות אותי שוב על הפסים. זה ממש לא עזר, כי המשכתי לצרוך יותר ויותר משקאות חריפים מבעבר. כשהגיע המועד לבחינות הסיום, התחלתי בבולמוס שתייה קשה במיוחד. כשהתיישבתי להיבחן, ידי הייתה רועדת עד שלא יכולתי לאחוז בעיפרון. מסרתי לפחות שלוש בחינות ריקות. מובן שמהר מאוד חזרתי אל הקרשים. התוצאה הייתה שאילצו אותי להישאר שני רבעונים נוספים, במצב יבש לגמרי, וזאת אם ברצוני לסיים את לימודיי. את זאת עשיתי, והוכחתי שאני מניח את דעתם גם בהתנהגותי וגם בהישגיי בלימודים. שליטתי העצמית הייתה כה מוצלחת, עד שהשגתי מקום נחשף להתמחות ברפואה בעיר מערבית מסוימת, שם ביליתי שנתיים. הייתי כה עסוק במהלך השנתיים האלה, עד שכמעט ולא עזבתי את בית החולים, וכך לא יכולתי להיכנס לצרות. בתום השנתיים פתחתי משרד במרכז העיר. היה לי אז קצת כסף, כל הזמן שבעולם, ובעיית קיבה ניכרת. מהר מאוד גיליתי ששתי כוסיות משככות מעט את מחושי קיבתי, לפחות לכמה שעות בכל פעם, כך שלא היה קשה לי בכלל לחזור אל ההתמכרות המוגזמת של העבר. עכשיו כבר התחלתי לשלם מחיר יקר מאוד מבחינה פיזית, ומתוך תקווה להקלה, אשפזתי את עצמי בבתי הבראה מקומיים לפחות תריסר פעמים. הייתי לכות בין הפטיש לסדן, כיוון שאם לא שתיתי, ינטה אותי כאבתי. ואם כן שתיתי, עוללו לי העצבים שלי את אותו הדבר. לאחר שלוש שנים כאלה, הגעתי לבית חולים מקומי, שבו ניסו לעזור לי. אך אני שכנעתי בהצלחה את חבריי להבריח לי משקה, או שגנבתי אלכוהול שמצאתי שם בבניין, כך שמצבי הלך והחמיר במהירות. בסופו של דבר, אבי היה צריך לשלוח רופא מעיר הולדתי. שהצליח לשכנע אותי לחזור לשם. הייתי במיטה כחודשיים, לפני שיכולתי לצאת מהבית. נשארתי בסביבות העיירה עוד כחודשיים, ואז חזרתי לעבוד במרפאתי. אני מניח שנבהלתי מאוד ממה שעבר עליי, או מהרופא, או מהכל גם יחד, כך שלא נגעתי במשקה שוב עד שהגיעה תקופת היובש של ארצות הברית. כאשר עבר התיקון ה-18 לחוקה, הרגשתי די בטוח. ידעתי... שכל אחד יקנה מספר בקבוקים, או ארגזים של משקה לפי יכולת כיסו, ובמהרה הכל ייגמר. לפיכך, אין כבר הבדל אם גם אני אשתה קצת. בתקופה ההיא, לא הייתי מודע עדיין לכמויות הכמעט בלתי מוגבלות של אלכוהול שהממשל אפשר לרופאים לקבל. גם לא ידעתי על מבריחי המשקאות שצצו באופק במהרה. בתחילה שתיתי במתינות. אבל לא עבר זמן רב עד שנסחפתי חזרה אל הרגלי הנושנים, שהסתיימו בצורה כה נוראה בפעם הקודמת. במשך כמה השנים הבאות פיתחתי שני פחדים מוגדרים. אחד, שלא אצליח להירדם, והשני, להישאר ללא משקה. מכיוון שלא הייתי בעל אמצעים, ידעתי שאם לא אשאר מפוקח מספיק כדי להרוויח כסף, ייגמר לי המשקה. לכן, רוב הזמן לא שתיתי בבקרים, למרות שוקתי עזה למשקה. ובמקום אלכוהול, מילאתי את עצמי בתרופות הרגעה, להשקיט את המתח והחרדה שמהם סבלתי מאוד. לעתים נכנעתי לתשוקה של הבוקר, אך אז בתוך כמה שעות כבר לא הייתי כשיר לעבוד. זה היה מפחית את הסיכויים שאצליח להבריח קצת אלכוהול הביתה בערב. מצב זה הוביל לליל שימורים, שאחריו בא בוקר בלתי נסבל של חרדה ועצבנות. ב-15 השנים הבאות היה לי מספיק שכל לא להגיע לבית החולים לאחר ששתיתי. ורק לעתים נדירות קיבלתי חולים. לפעמים הסתתרתי באחד המועדונים שבהם הייתי חבר, והיה לי ההרגל להירשם לפעמים בבית מלון תחת שם בדוי. אבל חבריי מצאוני בדרך כלל, והייתי חוזר הביתה אם הבטיחו לי שלא יצעקו עליי. אם רעייתי הייתה יוצאת מהבית אחר הצהריים, הייתי משיג אספקה גדולה של אלכוהול, מבריח אותו הביתה, ומחביא בקבוקים בארגז הפחם, בארון הכביסה, מעל המשקופים, מעל קורות המרתף. בסדקים, בקירות המרתף. השתמשתי גם במזוודות וארגזי אחסון ישנים, במכל הקופסאות הישנות, ואפילו בדלי האפר. במכל ההדחה של השירותים לא השתמשתי, כיוון שזה היה קל מדי. מאוחר יותר גיליתי כי אשתי בדקה שם לעיתים קרובות. נהגתי לדחוף בקבוקים קטנים לתוך כפפות פרווה, וגלגלתי אותם למרפסת האוורורה האחורית, כאשר ימי החורף היו אפלים מספיק. מבריח המשקאות שלי החביא אלכוהול בגרם המדרגות האחורי, כדי שאוכל לקחת אותו בזמני החופשי. לפעמים הבאתי בקבוק בכיסים, אבל הם נבדקו, וזה נהיה מסוכן מדי. נהגתי גם להכניס בקבוקים קטנים בגרביים. זה עבד לא רע, עד שאשתי ואני הלכנו לראות את וואלאס בירי בספינת הגרר עיני. אחרי זה הסידור עם הגרביים כבר לא עבד. לא אגזול מקום כדי לספר על אשר עבר עליי בבתי חולים ובבתי מרפא שונים. במשך כל הזמן הזה, הפכנו להיות פחות או יותר מנודים על ידי חברינו. אי אפשר היה להזמין אותנו לצאת, כיוון שאני ודאי הייתי משתכר, ומאותה סיבה, אשתי לא הזמינה אנשים לביתנו. הפוביה שלי מנידודי שינה דרשה שאשתכר בכל ערב, אך על מנת שאוכל להשיג אלכוהול ללילה הבא, הייתי חייב להישאר מפוקח במשך היום, לפחות עד ארבע אחר הצהריים. השגרה הזו נמשכה כמעט ללא הפרעה כשבע עשרה שנה. היה זה סיוט נורא באמת. להרוויח כסף, להשיג משקה, להגניבו הביתה, להשתכר, עצבנות וחרדת בוקר, לקחת כמויות של תרופות הרגעה כדי לאפשר לי להרוויח עוד כסף, וכך הלאה, עד לזרה. נהגתי להבטיח לאשתי, לידידיי ולילדיי, שאפסיק לשתות לעולמים. הבטחות שכמעט ולא החזיקו אותי מפוקח אפילו יום אחד, אף על פי שהייתי כן לחלוטין בזמן מתן ההבטחה. למען אלה שנוטים לעשות ניסויים, כדאי שאזכיר את הניסוי שלי עם בירה. כאשר בירה התחילה לחזור, חשבתי לעצמי שאני בטוח. אני יכול לשתות מזה כאבת נפשי. היה זה בלתי מזיק, אף אחד לא השתכר מבירה. אז מילאתי את המרתף ברשותה של אשתי הטובה. לא עבר זמן רב, עד ששתיתי לפחות ארגז וחצי ביום. העליתי 13 קילו במשקל בתוך חודשיים, נראיתי כמו חזיר, ולא היה לי נוח מקוצר נשימה. בשלב זה עלתה בי המחשבה, שאחרי שנודף ממישהו ריח של בירה, אף אחד לא יכול לומר מה הוא שתה בדיוק. אז התחלתי להעשיר את הבירה עם אלכוהול נקי. כמובן, שהתוצאה הייתה רעה מאוד. ובכך הסתיים ניסיון הבירה. בערך בזמן של ניסיון הבירה, נקלעתי אל חבורת הנשים שמשכה אותי בגלל הרושם שעשו עליי, של איזון, בריאות ואושר. הם נהגו לדבר בחופשיות ובלי להתבייש, דבר שמעולם לא יכולתי לעשות. נדמה היה... שהם נינוחים בכל מצב, ונראה שהם בריאים מאוד, אבל יותר מכל, הם נראו מאושרים. אני עצמי חשתי שלא בנוח רוב הזמן. בריאותי הגיעה לנקודת שבר, והייתי אומלל מאוד. הרגשתי שיש להם משהו שחסר לי, משהו שממנו אני עשוי להפיק תועלת. למדתי שמדובר במשהו רוחני, דבר שלא ממש דיבר אליי, אבל חשבתי שזה בטח לא יזיק. השקעתי בזה זמן ומחשבה רבה בשנתיים וחצי הבאות, אבל בכל זאת המשכתי להשתכר כל ערב. קראתי כל דבר שמצאתי, ושוחחתי עם כל אחד שחשבתי שידע משהו על העניין. אשתי התחילה להתעניין מאוד בנושא, והתעניינותה זו עודדה אותי, למרות שבשום מצב לא חשתי שזה עשוי להיות התשובה לבעיית השתייה שלי. כיצד אשתי שמרה על אמונתה ואומץ ליבה במשך כל השנים האלה, לא אדע לעולם, אבל היא עשתה זאת. אחרת, הייתי מת כבר מזמן. אני יודע זאת היטב. מסיבה כלשהי, לנו, האלכוהוליסטים, יש כישרון למצוא את הנשים המעולות בעולם. מדוע הן צריכות להיחשף לסבל שאנו גורמים להן, איני יכול להסביר. בערך באותו זמן, התקשרה מישהי אל אשתי ביום שבת אחר הצהריים. היא ביקשה שאבוא אותו ערב לפגוש את ידידה, שאולי היה יכול לעזור לי. היה זה יום לפני יום האם. ואני הגעתי הביתה שיכור לגמרי, מחזיק בעציץ גדול עם צמח, שאותו הנחתי על השולחן, ומיד עליתי למעלה ואיבדתי את ההכרה. למחרת היא שוב התקשרה. מתוך רצון להיות מנומס, ולמרות שהרגשתי רע מאוד, אמרתי, אז ניפגש. וסחטתי הבטחה מאשתי שהפגישה לא תימשך יותר מרבע שעה. נכנסנו לביתה בשעה חמש, וכאשר עזבנו, השעה הייתה אחת עשרה ורבע. היו לי עוד כמה שיחות קצרות עם האיש הזה אחרי כן. ואז? הפסקתי פתאום לשתות. התקופה היבשה הזאת נמשכה כשלושה שבועות. ואז נסעתי למספר ימים לאטלנטיק סיטי, להשתתף בכנס של אגודה ארצית שבה הייתי חבר. שתיתי את כל הוויסקי שהיה להם ברכבת, וקניתי הרבה בקבוקים בדרך לבית המלון. זה היה יום ראשון. השתכרתי באותו לילה. למחרת נשארתי מפוכח עד ארוחת הערב, ואז חזרתי להשתכר. שתיתי ככל שהעזתי בבר, ואז עליתי לחדרי כדי לסיים את המלאכה. ביום שלישי התחלתי בבוקר, והייתי מסודר מאוד עד הצהריים. לא רציתי לבזות את עצמי, אז שילמתי לבית המלון ועזבתי. קניתי עוד אלכוהול בדרך לתחנה. הייתי צריך לחכות זמן מה לרכבת. איני זוכר דבר מאותו זמן, ועד שהתעוררתי בביתו של חבר בעיירה סמוכה לביתי. אנשים טובים אלה הודיעו לאשתי. ששלחה את חברי החדש להביא אותי. הוא בא, ולקח אותי הביתה למיטה. נתן לי כמה כוסיות אותו ערב, ועוד בקבוק בירה למחרת בבוקר. היה זה העשרה ביוני 1935. וזו הייתה שתייתי האחרונה. מאז ועד לכתיבת שורות אלה, חלפו כבר שש שנים. השאלה שאולי עולה בראשך באופן טבעי, היא, מה היה שונה בדבריו או במעשיו של האיש הזה, בהשוואה לדבריהם ומעשיהם של אחרים. חשוב לזכור כי קראתי המון ודיברתי עם כל מי שידע או חשב שידע משהו על אלכוהוליזם. איש זה היה אדם שחווה שנים רבות של שתייה מזעזעת, שעבר את רוב חוויות השכרות הידועות לאדם, אך נרפא באותם האמצעים שגם אני ניסיתי להפעיל, כלומר הגישה הרוחנית. הוא נתן לי מידע על נושא אלכוהוליזם שהיה מועיל ללא ספק, אך עובדה חשובה הרבה יותר היא שאיש זה היה האדם הראשון שעמו דיברתי, שידע על מה הוא מדבר בהקשר לאלכוהוליזם מניסיונו האישי. במילים אחרות, הוא דיבר בשפה שלי. היו לו את כל התשובות, ולבטח לא כאלה שאסף על ידי קריאה. הייתה זו ברכה נפלאה להיות משוחרר מהקללה הנוראה שבה יוסרתי. בריאותי טובה, ורכשתי מחדש את כבודי העצמי ואת הוקרת עמיתי. החיים בבית אידיאליים, והעסק שלי במצב הכי טוב שניתן לצפות בתקופה מפוקפקת זו. אני מבלה זמן רב בהעברה של מה שלמדתי הלאה לאחרים, שרוצים וזקוקים לזה באופן חמור. אני עושה זאת מארבע סיבות. אחת, תחושת חובה. שתיים, זו הנאה. שלוש, כיוון שבעשותי זאת, אני מחזיר את חובי לאדם שמצא את הזמן להעביר לי את המסר. וארבע, כיוון שבכל פעם שאני עושה זאת, אני מקבל מזה עוד קצת ביטוח לעצמי נגד מידע אפשרית. בניגוד לרוב חברינו, לא התגברתי על תאוותי לאלכוהול במשך השנתיים וחצי הראשונות של ההימנעות. חשתי אותה כמעט תמיד. אך אף פעם לא הגעתי אפילו קרוב לוויתור. הייתי מאוד מתרגז כאשר ראיתי את חבריי שותים בעוד אני יודע שאיני יכול. אך לימדתי את עצמי להאמין שלמרות שבעבר הייתה לי זכות לשתות כוסית, ניצלתי את הזכות הזו לרעה באופן כה חמור עד שהיא נלקחה ממני, כך שאינני חייב להתמרמר על כך. כי אחרי הכל, אף אחד לא ריתק אותי לרצפה ושפך אלכוהול לגרוני. אם אתה סבור שאינך אתאיסט, או אגנוסטי, או ספקן, או שיש בך סוג אחר של גאווה אינטלקטואלית, שמונעת ממך לקבל את אשר ספר זה מציע, אז אני מצטער עבורך. אם אתה עדיין חושב שאתה מספיק חזק כדי לנצח במשחק הזה בעצמך, זה עניינך. אבל אם אתה באמת ובתמים רוצה להפסיק לשתות אלכוהול לתמיד, ובכנות מרגיש שאתה זקוק לעזרה, אז יש לנו תשובה בשבילך. היא לא נכשלת לעולם אם רק תיגש אליה במחצית הקנאות שנהגת בעבר להפגין כשרצית להשיג עוד כוסית. אביך בשמיים לא ייתן לך ליפול לעולם.